אחרי שספגה רביעייה מוויה ממשה במחזור שעבר, מכבי נתניה תנסה להשיג 3 נקודות ראשונות מול קריית שמונה, אותה ניצחה בפעם האחרונה במרץ 2009. רן בן שמעון עולה עם שלישיית החלוצים אבידור אבוחצירא ובדש, בצד השני אחמד סבא וסרגי טרטיאק פצועים, ראובן עטר צריך להסתדר עם פיראס מוקרבי כחלוץ יחידי. דושן מטוביץ' הסרבי ליד הכדור, 5 דקות בתוך המשחק, ברגל שמאל עבר השער, אבל ההרחקה של דג'אני, זה מגיע לרוצ'ט. עוד הזדמנות תהיה למטוביץ' להרים את הכדור כמו שצריך, הנה זה עולה באוויר, שוב הרחקה, עכשיו אבידור ברגל לימין, והנה ניסיון למספרת, אבל הכדור בידיים של אלכס מרטינוביץ', פתיחה טובה לקריית שמונה, מרטינוביץ' בועט קדימה, טיבי נוגח, עד קליבת, פורה לבן בנימין, עכשיו דג'אני, יכול גם לבעוט לשער, יש עוד המרחק, יש עוד הבעיטה, לידיים של דני עמוס. סיום מעניין של קובי דג'אני, הראשון של מכבי נתניה במשחק. קליבת עולה פעם אחת בראש, לא מצליח להגיע. כדור של קריית שמונה, אבוחצירא, מסירה לרוצ'ט. שני החלוצים מיד מתחילים את הריצה, זה אצל יובל אבידור. בדש נמצא באמצע, הנה הכדור שלו, אבידור! 1-0 לקריית שמונה, מהלך מושלם של שני החלוצים, אבידור את ברק בדש, והאחרון עושה 1-0 נהדר. התקפה נהדרת, תוצרת קריית שמונה, כדור ברגליים של אבידור, הוא מזהה את התנועה של בדש, הגבה מושלמת, נגיחה מהצד אחד אל הפינה השנייה של מרטינוביץ', והפועל קריית שמונה רושמת בדקה התשיעית, 1-0. ניר נחום באמצע, אין הגיעת יד, דאבל פס נהדר, נחום עושה שוויון, היא לא, עצירה נהדרת של דני עמוס. מהלך נהדר של מכבי נתניה, דאבל פס יפה מאוד בניר נחום לפיראס מוקרבי, אבל נחום בועט חלש, דני עמוס יורד יפה מאוד ולוקח את הכדור. שמעון אבוחצירא, אילת גבאי מקבל על הקו, באמצע לאבידור, נגיעה טובה, שמעון אבוחצירא יכול להתקדם גם להבקיע את השער השני, אבל הוא מחטיא, בעיטה מרושלת של שמעון אבוחצירא. זה היה חייב להיות ה-2-0 של קריית שמונה. דג'אני, בלסטרה, שוב מוגרבי, ניר נחום, גבאי לידו. הזדמנות אולי האחרונה לנתניה לעשות משהו במחצית הראשונה בתוך תוספת הזמן. הנה נחום, אבל המסירה שלו לא טובה. עוד ניסיון של נתניה, עצירה גדולה של דני עמוס, והנה השוויון של מכבי נתניה בתוך תוספת הזמן. ניר נחום ברגל שמאל דוחק את זה פנימה. שער ראשון העונה לניר נחום, הוא גם מתחיל במהלך, מכניס את הכדור לרחבה, קריית שמונה לא מצליחה להרחיק כמו שצריך, עוד נגיעה, בסופו של דבר הכדור מגיע אליו, וברגל שמאל שולח את זה פנימה בתוך תוספת הזמן, 1-1, נתניה חוזרת למשחק. אין שם נבדל, ונוחת אצל בן בנימין? לא. אצל מטוביץ', נגיעה של אבידור, לא מרחיק כמו שצריך, ניסיון עכשיו של קריית שמונה, רוצ'ט ברחבה, ורוצ'ט פועט לקורה! איזה מצב נהדר לקריית שמונה, התקפה שלה לא הסתיימה. עכשיו כן, אדריאן רוצ'ט כל כך מתוסכל עם הביטה למשקוף, פתיחה נהדרת למחצית השנייה של קריית שמונה. בנימין, דג'אני. טופי מוריד עם החזה, כדור שוב אצל דג'אני, פיראס מוגרבי עושה את התנועה, זה הולך לקליבת, מחפש את הביטה, גם מוצא, וגם מוצא את השער! 2-1 מכבי נתניה, סופר גול של מוחמד קליבת! דקה 52 במשחק, חגיגה נהדרת של מכבי נתניה, קליבת מקבל את הכדור, מתקדם שני צעדים, מניף רגל ימין ומוצא את הפינה של דני עמוס. 2-1 נהדר למכבי נתניה, שער ענק. מסירה לפיראס מוגרבי, קליבה בתוך הרחבה, הנה מוגרבי, אולי 3-1, הכדור הזה הולך לטופי, טופי בועט למשקוף, ואף אחד לא מצליח להכניס את הכדור פנימה. מצב מצוין למכבי נתניה לעשות את השער השלישי, אבל היא מפספסת. יובל אבידור מגיע לכדור. בתוך הרחבה יש לו את בדש, או את נג'ובו, והנה שוויון! לא! בעיטה חלשה, מרטינוביץ' במקום.
דג'אני. אוריאל דגני בצד השני. באמצע נמצאים שלושה. הנה המסירה של דגני. זה מגיע לניר נחום. עכשיו צריך להיות 3-1, וזה בדיוק מה שקורה. 3-1 למכבי נתניה, בדקה ה-76 של המשחק. ניר נחום עם שער שני הערב. התקפה נהדרת של מכבי נתניה, אוריאל דגני לפירס מוגרבי, פס קטן, משאיר את ניר נחום מול דני עמוס, שולח לפינה. מה קורה להגנה של קריית שמונה? את נתניה זה לא מעניין, די ביתרון 3-1. דג'אני, כדור נהדר לפירס מוגרבי, אולי נראה גם את השער הרביעי, אבל מוגרבי מחליט ללכת לבד במקום למסור, חבל מאוד. אלי חכמו מסמן, שורק, במסיים את המשחק, 3 נקודות ראשונות למכבי נתניה העונה, ניצחון 3-1, קריית שמונה היא זו שהובילה ראשונה, אבל מכבי נתניה בקאמבק נהדר עם צמד של ניר נחום, עוד אחד נהדר של מוחמד קליבט, רובן עטר, הוא זוכה ב3 הנקודות הערב, וייסע הביתה שמח, וטוב לב.